כמה אנשים שיש פה, זה לא מובן מאליו. תודה רבה. אני שר, אני קצת מתרגש להיות פה כרגע. את האמת, אז אם אני קצת מגמגם, אל תשפטו אותי. אני עובד באקמאי, מפתח תוכנה כבר 12 שנה, Java, .NET, C, C++, you name it, עברתי כבר הכל, ראיתי הכל. אצלנו באקמאי עכשיו מגייסים אנשים, אז אם אני הולכים לעבוד קצת עם Spark ועם Big Data ו-Security, אתם מוזמנים לפנות אליי אחרי זה. ובואו נתחיל. אז Dependency Injection, למה בחרתי דווקא את הנושא הזה? נושא שהוא כל כך טריוויאלי כביכול. כל מי שכתב אי פעם בג'אווה או ב-C++ או השתמש בה בכל ה-IOC containers וכל המג'יק שבא מהריפלקשן בשביל זה. וגם בסקאלה בעצם אפשר להמשיך ולהשתמש באותן שיטות, בספרינג או בג'וס. אבל לכל התשתיות האלה יש מחלות מאוד גדולות שאנחנו נדבר עליהן, ובסקאלה בעצם יש איזושהי אלטרנטיבה הרבה יותר פשוטה כדי לפתור את הבעיות האלה. נתחיל. למה זה לא עובד? עכשיו? עכשיו? עזרה? מישהו? או, בסדר. אז ככה, Dependency Injection, מאיפה באה המוטיבציה? אם במצב רגיל היינו כותבים, בעצם כל תלות היינו מאתחלים אותה בתוך הקלאס שממנו היינו עובדים, הרי שהדבר הזה אומר שכל קלאס מעכשיו אחרי וקפל למימוש ולאימפלימנטציה וללייף סייקל של כל התלויות שלו. כדי להימנע מהבעיות האלה עברנו למצב שאנחנו מכניסים את התלויות או דרך הקונסטרקטור או דרך סטר. בעצם רוב התשתיות ה-Dependency Injection שאנחנו מכירים מג'אווה עובדות ב-Reflection וב-Runtime. כך שיש המון המון הוקוס פוקוס, מג'יק, בעיות קשות מאוד של פרפורמנס, וכל השגיאות הן באות ב-Runtime ולא ב-Compile-Time. בסקאלה יש שיטות לעשות את זה כך שזה יהיה ב-Compile-Time ולא ב-Runtime. וכל הבעיות אנחנו נתקל בהן כבר בקומפיילר, וכשהתוכנה תעלה זה יעבוד כמו תוכנה שלא משתמשת ברפלקשן. אז השיטות שיש לנו זה קונסטרקטור אינג'קשן, כמו שראינו מקודם, סטר אינג'קשן, שהוא פחות רלוונטי לנו בסקאלה, במיוחד אם אנחנו עובדים פונקציונלי, ומיקסינג זאת שיטה לערב טרייטים. שיטות שיש לנו, פרמורקים, פרמורקים שלא נדבר עליהם היום הם, סקאלה DI, פרמק מאוד נחמד שכתוב בסקאלה. מקווייר, אנחנו נדבר עליו, זה תשתית שהיא אך ורק לקומפייל טיים, היא לא באה, היא לא לרן טיים. מאוד מעניינת. ספרינג וג'וס, הידועים והישנים. ויש את האופציות בסקאלה לעשות את הכל פיור, באמצעות מנואל דיפנדנסי אינג'קשן, באמצעות אימפליסיט, פרמטרס, קייק פאטרן, או רידר מונד למתקדמים בלבד, מי שבאמת יהיה לו אומץ להישאר פה עד אז. אז Manual Dependency Injection. בעצם Manual Dependency Injection אומר שכמו שראינו מקודם, אני יכול לכתוב את הקלאסים שלי ולכתוב את התלויות בקלאסים, ובסך הכל אני צריך איפשהו בסוף העולם, שמאלה, בתחילת התוכנה, ליד המיין קלאס, לייצר איזשהו אובייקט שיחזיק את כל הקלאסים שלי, משהו כזה, איזשהו train station שיחזיק בפנים ויתחל את כל התלויות שלו. אגב, הדוגמה הזאת של הטריין סטיישן היא דוגמה שלקחתי מהאינטרנט, היא תעבור איתנו לאורך כל המצגת הזאת, מההתחלה ועד הסוף. היחידות שיהיו לנו פה יהיה בעצם טריין סטיישן, שתלוי בטריין דיספאצ'ר, שתלוי בטריין לואודר, משהו שאמור להיות די פשוט וברור. אז אם למישהו יש משהו לא ברור בעניין הזה, אני אשמח כבר עכשיו להבהיר את זה. כל פעם זה יוצא לי עפיף. נכון? אוקיי. אז היתרונות של Manual Dependency Injection הם ברורים, זה מאוד מאוד פשוט, זה הדרך הכי פשוטה להתחיל פרויקט חדש, בלי תשתיות, בלי שום דבר. והחסרונות, שזה מאוד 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 ורבוסי, המון המון כתיבה, כל קונסטרקטור פרמטר שאני משנה, אני צריך לשנות את כל התלויות שלו ואת כל מי שמשתמש בו, ולתחזק את הגרף, זה דבר שהוא די קשה. פתרונות, יש את תשתית מקווייר. מקווייר זה ספרייה של מקרואים, בעצם שרצים לפני הקומפילציה, ולכן לא צריך בכלל להביא אותם, כשמביאים את הספרייה של מקווייר, בכלל לא צריך להביא אותה לרנטיים עצמו, אלא אפשר לכתוב שהיא provided בתוך ה-SBT, ובעצם זה אך ורק לקומפילציה. מה שמקווייר עושה, הוא מחפש כבר
יחידות שהותחלו, ויודע למלא את הקונסטרקטור, עוד לפני הקומפילציה. ובעצם בסופו של דבר מה שהוא מייצר זה קוד שנראה בדיוק, בדיוק ככה. היתרון של הדבר הזה שאנחנו כותבים פחות קוד, וברגע שאני משנה את אחד מהפרמטרים של הקונסטרקטור של אחד מהתלויות, אני לא צריך לשנות את כל העץ. הבעיה עם acquire שבדיוק כמו implicit parameters בעצם, זה לא ניתן להתחיל שני משתנים מאותו סוג. לא, לצורך העניין, אם יש לי loader מסוג liquid loader וloader מסוג regular loader, אני לא יכול להתחיל את שניהם באותו מקום. הקומפיילר יצעק לי על הדבר הזה. יש דרכים להתגבר על העניין הזה, ואם יהיה זמן אני אנסה להגיע אליהם. שאלות? acquire? מישהו פה השתמש במקווייר פעם? איזה יופי. implicit parameters. implicit parameters בעצם עושה בדיוק מה שמקווייר עושה, רק כחלק מהשפה עצמה ובלי שום ספרייה. יש אנשים שמאוד אוהבים את הגישה הזאת, יש אנשים שלא מסוגלים לראות את המילה implicit בקוד שלהם, ויש אנשים שאוהבים את המילה implicit, אבל לא בשביל dependency injection. אנחנו לא נפתח את הדיון פה, אני בטוח שזה נושא די טעון. אבל בסופו של דבר זה נראה בדיוק כמו המקווייר. החסרונות הם אותם חסרונות שיש לנו עם המקווייר, היתרונות שזה בעצם ממש חלק מהשפה עצמה. קייק פאטרן. רגע, לפני שנגיע לקייק פאטרן, בואו נדבר רגע על עניין של מודולים. בעצם כשהגרף של התלויות שלי יהיה גדול, והוא לא אמור להיות גדול כשכותבים בסקאלה, אבל לצורך העניין הוא יהיה מאוד מאוד גדול, אנחנו נרצה לפרק למודולים. ומודולים, המקום הטבעי שלהם יהיה בתוך טרייטים. כמובן שעדיין מודולים יכולים להיות אחד, תלויים אחד בשני, על ידי זה שהטרייטים יהיו תלויים אחד בשני. השיטה הזאת היא מאוד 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 מקובלת בעולם, גם בשביל לקחת, קודם כל, את ה-manual dependency injection בתוך המודול עצמו, ואחר כך לקחת כמה מודולים ולחבר אותם ביחד. הקייק פאטרן הוא בעצם אומר לקחת את המודולים האלה ולעשות בכל מודול תלות אחת בלבד. אז לצורך העניין, אם יש לנו אותו train dispatcher, אנחנו נרצה להכניס אותו בתוך train dispatcher component. הדבר הזה יאפשר לנו אחר כך למי שמממש להתחיל את ה-train station, להתחיל את ה-train dispatcher בכל מצב, אם זה יהיה מוק ואם זה יהיה רגיל. הטריין סטיישן שישתמש בטריין דיספאצ'ר בעצם יוכל להרחיב את הקומפוננט של הטריין דיספאצ'ר קומפוננט, או לחילופין להשתמש בסלף טייפינג. סלף טייפינג זה איזושהי דרך של סקאלה להגיד, הטרייט הזה, מתישהו במימוש שלו, יצטרך לממש גם את הטרייט הזה, לעשות מיקס גם לטרייט הזה, אבל לא בשלב הזה. ההבדל בין לעשות extend לטריין דיספאצ' קומפוננט או לעשות לו סלף טייפינג אומר שבעצם מי שמשתמש בטריין סטיישן קומפוננט הוא לא יודע ולא חשוף לו כל המתודות של טריין דיספאצ'ר קומפוננט. שאלות על סלף טייפינג? כולם מכירים זה. מה? הנה דוגמה. של מימוש של train station component? כן, יש, תכף נראה. ובסופו של דבר אנחנו נייצר את הרגיסטר, הנה המימוש, דימרת עליו. אז אנחנו נצטרך לייצר גם train station component שילך ביחד עם train dispatcher component. אם לא יהיה פה כתוב with train dispatcher component, אנחנו נקבל כבר את השגיאה כבר בקומפילציה. והיתחול של ההתחול של האנטיטיז עצמם, פה אני יכול להתחיל אותם, ואם אני רוצה בטסט לבדוק אחד מהם, אני יכול פשוט לשים מוק במקומו. זה בעיקר, לדעתי, רוב השימוש בכלל בדיפנדנסי אינג'קשן, מי שכותב פונקשונל, יהיה בדרך כלל בשביל למסך כל מיני סייד אפקטס, קריאות החוצה, כתיבות, ופחות בשביל יוניטים עצמם. יתרונות וחסרונות. אז יתרון מאוד ברור של הקייק פאטרן הוא שאנחנו בעצם בכלל לא צריכים את הקונסטרקטור והאנטיטיז עצמם הם לא תלויים אחד בשני ברמה של האנטיטיז. זאת אומרת, train dispatcher הוא לא תלוי
בטרן סטיישן, טרן סטיישן לא נותן לטרן דיפאצ'ר, אלא רק הקומפוננטות, והמבנה של הקומפוננטות מגדיר את התלויות. הדבר הזה מאפשר הרבה הרבה יותר גמישות. החיסרון, די ברור, זה המון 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 קוד, זה לא הכי קרי, המון המון בוילר פלייטינג. כמו שאמרתי, בדרך כלל אנחנו נרצה לערבב את שתי השיטות האלה ביחד, זאת אומרת לעשות כמה טרייטים שיחזיקו כל טרייט כמה קומפוננטות. רידר מונד. אז הרידר מונד, בניגוד לשיטות האחרות, הוא יתאים לנו רק במקרה שיש לנו באמת דיפנדנסי אחד או שניים לכל היותר, במקרה ואנחנו נצטרך רג'יסטר ישלם, הוא פשוט פחות יתאים. הרידר מונד הוא בא, הוא מאפשר לנו בעצם לעשות קומפוזיציה לפונקציות שהתלות שלהם היא תמיד תהיה אותה תלות. לצורך העניין, אם יש לי פונקציה שנקראת prepare שמקבלת train station, ופונקציה שנקראת dispatch שמקבלת train station, אני כרגע לא יכול לחבר אותם. אז מה שהרידר מונד עושה, במקומו אני מייצר שתי פונקציות חדשות, שהפונקציות החדשות הן שתיהן יחזירו לי את אותו סוג, שהסוג יהיה reader מ-train station ל-t. זאת אומרת, אנחנו בסך הכל מדברים פה על ראפר של פונקציה. הדבר הזה מאפשר בתוך for comprehension לכתוב את הכל בצורה נורא נורא פשוטה, שאני בעצם מייצר פה את התוכנה, שום דבר עדיין לא רץ, והעסק רץ רק בסוף שאני מזריק לו את הדיפנדנסי כאן. ועוד פעם עם טסט, במקום לעשות new train station, אני יכול לתת לו פה mock של train station ולבדוק את כל ה... או, מעולה. בדיוק בשביל זה הכנתי איזשהו שקף. מה זה? מה ההבדל בין הדוגמה הזאת, נגיד, ברידר מונד, לבין לכתוב פשוט את הפונקציה רן כפי שהיא מופיעה פה? בבקשה. בבקשה, בדיוק בשביל זה. נו, אחברושי. בדיוק בשביל זה. רואים את זה? אוקיי. אתה דיברת בעצם על המצב הזה. המצב שבו במקום להשתמש ברידר מונד ולסבך אותם עם כל המילים המוזרות האלה של כל הגיקים, למה שאני לא אצא איזושהי פונקציה שמקבלת train station ובתוכה אני אקרא אחת אחרי השנייה לפונקציות שאני רוצה שכל אחת מהן אני אעביר לה את train station. כמו שאנחנו רואים, הדבר הזה הוא מאוד מאוד ורבוסי. פה יש לנו אך ורק שתי פונקציות, dispatch ו-prepare. אבל מה יקרה שיהיה לנו 20 ו-30 פונקציות? אז אחת תקבל פונקציה שתקבל פונקציה שתקבל פונקציה שתקבל פונקציה. אתה שאלת, למה אני צריך את הרידר מונד, אם אני יכול פשוט לעשות איזושהי פונקציה ולהחדיר את הטרן סטיישן לתוך כל אחת ואחת מהפונקציות שאני רוצה לקרוא להן? כן, כאן דיספאץ' כאן זאת פונקציה שמקבלת קודם סטיישן ואז את התוצר של פריפר. נכון, אבל גם פריפר מקבל, אבל גם פריפר מקבל סטיישן. כן. ואם היה לי עוד פונקציה, כל פונקציה שצריכה את הסטיישן תקבל סטיישן, ואני צריך לתת פה באופן אקספליסיט לכתוב אחת אחת ולחבר אותם בתוך איזושהי פונקציה כללית גדולה. יכול להיות, זה נכון. אפשר לעשות את זה גם בצורה הזאת. ההבדל הוא בעיקר בכמות שורות הקוד. איפה זה? הנה, וחזרנו לפה. הדבר הזה נראה הרבה הרבה, בעיניי לפחות, כן? הרבה הרבה יותר קרי. עוד פעם, יש לנו פה אך ורק שתי פונקציות, אבל מה יקרה שיש 20 פונקציות? נכון, ובכל אחת מהם אני כותב עוד פעם. אתה חוזר על הפרמטר. חוזר על הפרמטר. אני לא צריך לחזור לפרמטר. זה כל המהות של העניין. להעביר את הפרמטר למעלה לסוף. בגדול, הרעיון להשתמש ברידר מונד הוא תמיד שזה תהיה הפונקציה, בסופו של דבר, הפונקציה של הרן אמורה להיות הפונקציה היחידה שתהיה בתוך המיין. זאת אומרת, המיין אמור להיות הרן. צריך לתאר את כל הפרוגרם שלנו כפונקציה אחת. אז הדבר הזה הופך להיות נורא נורא קרי, ואפשר לבדוק את כל המערכת שלנו end-to-end באמצעות הדבר הזה. אבל כן, מה שקורה ברקע זה באמת שהפונקציות נקראות בדיוק כמו פה. למה כמעט, אמרת שזה מדבר שלא כדאי להשתמש בזה? נכון. מכיוון שהמונד comprehension הוא תמיד צריך לתמוך באותו טייפ של dependency, אז אני לא יכול לחבר מונדים שונים. או אני יכול לחבר עם מונד טרנספורמרס ולהשתמש בכל מיני שיטות מסובכות אחרות, וזה הופך את כל העניין ללא, באמת לא הגיוני. במידה ויש לי שתי תלויות או שלוש תלויות, אני יכול לייצר איזשהו אובייקט קונפיג שמחזיק את התלויות בפנים ולהעביר את כל התלויות לכל אחד ואחד מהפונקציות. בדרך כלל כל פונקציה תרצה תלות אחרת, וזה יהיה הרבה פחות מתאים.
הדבר הזה הוא עוד פעם, הוא מאוד מאוד מתאים כשיש לי תלות באיזשהו אובייקט אחד שעושה איזשהו סייד אפקט, שמדפיס משהו החוצה, שכותב משהו לאינטרנט, ששואל משהו מישהו, והרבה הרבה הרבה פחות למערכות מאוד מאוד מורכבות שאנחנו מכירים, שמשתמשים בהן בספרינג או בדברים אחרים. לדוגמה, אני כתבתי עכשיו איזשהו סרוויס, סרוויס שחושף API לאיזשהו ספארק אפליקיישן. אוקיי? בעצם התלות, נקרא לזה התלות המעניינת היחידה שהיה לי שם, זה הספארק קונטקסט. כדי שאני אוכל לבדוק את הסרוויס שלי בצורה נכונה, בעצם אני עשיתי פונקציה אחת שמריצה את כל הסרוויס הזה, בתוך מונד כזה שמקבל שהתלות היחידה שלו היא בעצם הספארק קונטקסט. זה מתאים עוד פעם כשיש תלות אחת בודדת, בעייתית, ולא כשיש המון תלויות בעצם מורכב. אז היתרונות של זה, שזה באמת נורא נורא פשוט, ועוד פעם אני, הקוד נורא, חוץ מזה שיש פה את הפור והיל בסוף, זה פתאום נראה פונקציות נורא נורא פשוטות, וכל התלות נעלמת לגמרי, יין, ומסתתרת לחלוטין. בכלל, אני לא רואה פה בכלל את המילה טרן סטיישן בשום מקום. טייפ סייף, אפשר כל פונקציה בעצם להרים לתוך רידר מונד. אין לנו צורך בשום פרמורק ובשום תלות בשום דבר חיצוני. וזה לא מסתמך על אקזוטיק לנגוויץ' פיצ'ר כגון אימפליסיט וכאלה. הבעיה, combine monad doesn't compose. זאת אומרת, אם אנחנו משתמשים בעוד מונדים במערכת שלנו, זה הופך להיות נורא נורא מסובך. כל מי שעבד עם מונד טרנספורמר מכיר את זה. יותר מתלות אחת מתחילה לראות מוזרה. ואין לנו מצב של outer wiring כמו שיש לנו בספרינג או כמו שיש לנו עם מקווייר, שאגב אפשר לערבב אותם פה ביחד. זהו, שאלות למישהו? מה בדרך כלל אני משתמש? זה שאלה טובה. זה שאלה טובה, אז אני אגיד ככה, אני מנסה לכתוב כמה שיותר פונקציונלי. וכשכותבים פונקציונלי לא באמת צריך dependency injection, כי higher level function, זאת אומרת, זה פשוט פונקציות שמקבלות פונקציות, אני תמיד יכול בטסטים שלי לדחוף פונקציות. והבעיה פה היא תהיה בעיקר כשמדובר בדברים שעושים side effect, בכל מיני קונטקסטים של דאטאבייסים, דברים שיוצאים החוצה, דברים שכותבים, ושם אנחנו תמיד נרצה להימנע מהדברים האלה ביוניט טסטינג, ואלה המקומות שאנחנו נצטרך להזריק. ובשביל זה באמת התשתיות האלה נורא נורא פשוטות. במערכות שלא כתובות באופן שהוא פונקציונלי, שכן מערכות יותר לגאסי או מערכות מאוד מאוד גדולות שכבר עובדות עם תשתיות כמו ספרינג או ג'וס, אז יהיה עדיף להישאר עם התשתיות האלה. מקומות שאנחנו צריכים כל מיני דברים מיוחדים, כל מיני ווב פרמורק שמשתמשים בהם, שכבר יש בתוכם ספרינג, אני חושב ב-80% מהווב פרמורק כבר יש ספרינג בפנים. כן. כן. כל זמן שאני יוכל להוציא את כל הרעיון בכתיבה פונקציונלית, הוא לא שאין סייד אפקט, היא סייד אפקט תמיד, אין תוכנה שאין לה סייד אפקט. אלא לדחוק את הסייד אפקט למקום אחד בקוד, בקצה שלו, וכל הלוגיקה תהיה בלעדיו. זה הדבר החשוב ביותר בכל הפריקים של הכתיבה הפונקציונלית. זה היתרון הגדול. ואז אפשר לבדוק את הקוד end to end, את כל הביזנס שלו. עוד שאלות? זהו, סיימנו מוקדם? זה שאין auto-wiring זה באמת בעיה. זה באמת בעיה, אבל עוד פעם, ברגע שאתה יכול לשלב משהו כמו מקווייר ביחד עם זה, אז זה פחות בעיה. וכשיש 2 או 3 תלויות, אז auto-wiring הוא לא כזה עניין. חוץ מזה שבמערכות מורכבות בדרך כלל לא משתמשים באוטוויירינג. בדרך כלל יש קבצי XML מפה עוד הודעה חדשה שמגדירים את כל התלויות. פה זה מאוד אקספליסיט, כן. זה קומפייל טיים. זה לא ראנטיים. אין אפשרות. זה לא בשביל פלאגינים. זה לא בשביל לדחוף פלאגינים ולהחליף רכיבים במערכת. לא לזה זה מיועד. זה לא המערכת ברפלקשן. גם אין לי כל מיני יכולות של לפי שם או לפי או סקופינג שלא נכנסנו לזה, שנושאים, ברגע שמתחילים להגיע לנושאים מאוד מורכבים, אז באמת הפרמורקים הבשלים והגדולים יכול להיות שהם יותר יתאימו. אני חושב שזה
זהו, מקווה שנהנתם.